שאנחנו אומרים אותה הרבה פעמים ביום, ומעט מעט יודעים על הפירוש שלה. זאת ברכת אשר יצר. וידוע שאמר מרן החזון איש, שבן אדם לא יודע כמה מחלות הוא מונע מעצמו, אם הוא אומר פעם אחת אשר יצר בכוונה. אז אנחנו נראה, יש הרבה פירושים כמו כל דבר. עכשיו, פירוש של רבנו אגרא לברכה הזאת. במסכת ברכות מסביר אגרא את ברכת אשר יצר. דבריו הוא נקבים נקבים. מה זה נקבים נקבים? 9 נקבים הם באדם. 2 בחותם, 2 אוזניים, 2 עיניים, פה, פי האמה ופי הטבעת. יש לבן אדם 7 חורים בגולגולת, בזוגות. עיניים, אוזניים, אף, ואחד, הפה זה השביעי. ויש לו עוד 2 למטה, אחד קדימה, אחד אחורה, ויחד זה 9 נקבים יש בגוף של האדם. כשאנחנו אומרים נקבים, צריך לדעת מה הפירוש המילה נקבים. חלולים, חלולים. 2 פעמים בגימטרי הרמח. למה כתוב פעמיים חלולים? 2 המילים זה רמח איברים. זה נושא בפני עצמו שאני לא אכנס אליו עכשיו. יש פירוש מאבותינו הקדמונים, הרוקח, זמן בעלי התוספות, על כל מילה, למה היא זאת ולמה מספר האותיות, ומה הגימטריה של האותיות, ולמה מספר המילים וכדומה. כל משפט, דברים על דרך הפשט, לא קבלה עמוקה. אז הנה כאן אתם רואים, זה הובא כבר בטור, בטור. פעמיים בגימטרי רמח, לא רואות שאין עבר שאין לו חלל. אפילו השערות יש להם חלל. לפי שעל כל האיברים אין נותנים שבח לקדוש ברוך הוא, לכך תקנו שיהיו כוללים כאן כל האיברים. אילו פילו מנה שירה קיים, ולשוננו ראינה כהמון גליו, אנחנו לא יכולים לגמור לספר על השבחים שיש בגוף אחד. וכמה שחוקרים ולומדים כל יום, לא כל שנה, יש תגליות חדשות לפי השכלולים של הטכנולוגיות שאנחנו מצליחים להכיר בגוף. אומר הגר"א, אנחנו אומרים בלשון רבים, כי אנחנו לא נוכל להיכנס לכל הרמח איברים. זה ארוך ארוך מידיינו בכלל. אז בדברים האלה שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מתכוונים לכל התכנון וכל התפעול של הגוף. פעם לפני אולי 30 שנה, ספר אחד התפרסם בכל העולם, בסט-סלר. הם קוראים לו, הגוף מכונה שלא תיאמן. ושוב, זה לפי מה שידוע אז, מאז פה יודעים, הרבה יותר, על תפקוד של איברים שחשבו עליהם הרבה פעמים, הרבה שנים שהם מיותרים בכלל, ועד שגילו שהם מאוד מאוד חיוניים. זה לקח 10 שנים, אולי מאוד. למשל, אתם תראו, היום, בעולם של הרפואה, אמר לי הרופא שיניים, שהוא מומחה גדול, התפיסה בכל העולם, ששן בינה, אתם יודעים מה זה שן בינה? זה שן האחרונה בסוף בסוף, היא שן מיותרת. והיא תולדה של משהו לפני מיליונים, שנים, אני יודע, היה מה שהיה, קרה מה שקרה, ולא צריך אותה בכלל. כי הלעיסה היא מתבצעת בשיניים הקדמיות, התוכנות, מה שנקרא. ובלכתחילה של זה, בלי שום סיבה, הרופא שיניים מוכרים את השינה הזאת. מוכרים לכתחילה. גם היא טובה, אין לה שום דבר.
למה אולי פעם יהיה לחור ויהיה קשה להגיע וזה יגרום זיהום. וזה הכל נובע מתוך שהם חושבים שמבינים משהו. רב חיים, זכרונו לברכה, היה מוכר על זה בתוקף, בלשאול יותר משום אופן לא. אם הקדוש ברוך הוא ברא השן, אז ככה זה צריך להיות. אם היא נהיית חולה, אם היא משתימה, אז גם קוראים שיניים מקדימה, רחמנא ליצלן. אבל סתם אתם מחליטים שהשן הזאת מיותרת, מי אתם בכלל? הוא התנגד לזה בכל תוקף. וכך בכל מיני דברים שלו עכשיו הזמן להיכנס אליהם. גלוי וידוע לפניך. מה זה שתי המילים? גלוי וידוע. אומר הגר"א, גלוי הוא מה שבגלוי, ידוע מה שבסתר. מה שאנחנו רואים, גלוי ידוע מפתחכם או יסתם אחד, ומה שאנחנו רואים בגלוי, לא צריך להיות דוקטור ופרופסור. שאם אחד מהם מתקלקל זה גרוע מאוד, גרוע מאוד. אבל גם רופא הוא לא רואה את הכל. וקל וחומר אדם פשוט כמו אנחנו. אז אנחנו מראש אומרים, ידוע, גלוי וידוע, שאם יסתם או יפתח אי אפשר להתקיים. אתה לא ראית אף פעם לא את המעיים ולא את הלב ולא את הריאות והטחול והכליות ועוד, לספור לכם כל האיברים. אבל זה ידוע שכל אחד מהם, אם חס ושלום הוא מפסיק לטפול, בן אדם מצב קריטי, מצב קריטי. כלומר, אני מראש עכשיו מודה לקדוש ברוך הוא גם על מה שאני לא יודע, על מה שאני לא רואה. כי אני יודע שאם הקדוש ברוך הוא עושה את זה, סימן שזה חיוני, חיוני מאוד. ואני יודע שאני מודה לקדוש ברוך הוא שבינתיים המכונה עובדת, עובדת. לכן ציינתי את דברי החזון איש. א' ב', בריך ובזה כל ספרי מוסר ובייחוד חובת הלבבות בשער הבחינה. א' ב' זה לשלם. בכל חנות, מהמכולת ועד המפעל הכי גדול. אם אתה תהיה קליינט טוב, לקוח טוב, תשלם בזמן, מה שאתה רוצה יחזירו לך. אבל אם אתה לא משלם בזמן, או לא משלם בכלל, עושה בעיות, פעם באה אתה תבוא ויגידו לך, לא, אין סחורה, נגמר. בקיצור, לא רוצים אותך. למה אתה לא משלם? התשלום שלנו לקדוש ברוך הוא זה הברכות. לכן אמרו חז"ל, כל הנהנה מהעולם הזה בלי ברכה הוא כמו גזלן. מה שייך גזלן לכאן? התשובה היא פשוטה. אתה נהנה מהעולם בלי לברך. פעם סיפר לי הרב נתן שילר, שהוא הקים את שיבת אור שמח, הוא גייס כל הכספים, דברים עצומים ונפלאים בכל עולם התשובה. שפעם הוא בא לאיזו אישה אחת עשירה בארצות הברית, הוא דפק בדלת ואמר לה שהוא רוצה לבוא, דבר איתה, להסביר לה על ישיבה, שייתן תרומה, והתחילה לצעוק עליו. מה אתם שנוררים, שנוררים ביידי זה קבצנים. תלכו לעבוד, מה אתם יושבים כל היום, מה אתם ככה, סתם לוקחים מאנשים כסף, מצליב אותם. אז הוא אמר לה בקור רוח, שקט, דמות, בואי אני אגיד לך את העניין, השנורר האמיתי זה את. את מקבלת מהקדוש ברוך הוא כל בוקר, כל ערב, כל הזמן, נשימות, שהריאה שלך עובדת, והלב שלך עובד, והכליות עובדות, זה לא מובן מאליו, זה לא מובן. את מקבלת את כל זה בקדוש ברוך הוא, תגידי מה שילמת לו אי פעם? מה שילמת לו אי פעם לקדוש ברוך הוא, לעבודה שהוא מפעיל לך את הגוף בחינם? אם אתה צריך בן אדם שיפעיל את המכונה הזאת, או כולם היו פושטים את הרגל מזמן. מה את נותנת לו? אז מי שזה שנור זה את. את מקבלת דברים כל הזמן ולא משלמת. לא אנחנו. אם כן באדם גלוי וידוע, גלוי מה שבגלוי, וידוע מה שבסתר, שאם פתח אחד מהם, אוי ואבוי לבן אדם, אוי ואבוי. ביידיש אומרים פתגם, שמתי שבאדם נהיה לו רע, אומר, אתמול היה טוב. ככה אנשים קוטרים, כל הזמן מקטרים. אבל זה טעות. על כל מה שאתה
חי ופועל והגוף עובד, לפני כיסא כבודך. מה שמזכיר כאן כיסא הכבוד וברכת עשייה צרכיו. למה לא אומרים ברוך הבורא פרי העץ לפני כיסא כבודך? מה? מה פתאום הברכה הזאת הכנסו את הכיסא הכבוד? אנחנו מודים לו קדוש ברוך הוא על כל תפעול של כל האיברים, מצוין. אבל אנחנו גם מודים לו על בורא פרי העץ שהוא הביא לנו עצים ופירות ועוד כל ברכות הנהנים שהם. בלי להזכיר כיסא כבוד. כל ברכה שם בשם ומלכות אינה ברכה. אז בכל ברכה צריך להגיד שם ומלך העולם. אבל בברכה לא רואים כיסא כבוד. מה שמזכירים כאן כיסא כבוד ברכת עשייה צרכיו, ולפוקי בדעת אומרים כי אי אפשר שקדוש ברוך הוא ישגיח על העולם שפל שכזה. לכך אנו אומרים שאפילו לפני כיסא הכבוד, שאפילו המלאכים הגבוהים עומדים מרחוק כמה רבבות פרסאות מכיסא הכבוד. אפילו המלאכים הכי גדולים לא יכולים להתקרב. אפילו משם הוא משגיח על דברים שפלים כאלה. כן, גדולי הפילוסופים שאמרו שהם מאמינים בבורא עולם, מאמינים בהכל. אבל הם כפרו בהשגחה פרטית. כל גדולי הפילוסופים הם כפרו בהשגחה פרטית. מה זה השגחה פרטית? שהקדוש ברוך הוא משגיח על בני אדם. אמרו שהאדם כזה שפל, מה? מבחינה קוסמית הוא פחות מגרגיר אבק. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל הדברים האלה? זה לא יכול להיות. זה נקרא אין השגחה פרטית. חז"ל אמרו אין אדם נוקפת באפילו הדקירה הכי קטנה, אלא אם כן נגזר מלמעלה. הפילוסופים לא קיבלו את זה. אמרו הכל נכון, יש בורא עולם, יש מנהיג, וזה הדברים הם קשורים לבן אדם, למקריות, לג'וקים, אני יודע למי. ברור. אז אנחנו אומרים כאן, דווקא בדברים האלה, אם רחמנא ליצלן בן אדם לא יצא לו השתן, מחילה מכבודכם. מסכן, אומלל. מסכן. משהו קטן. ואתה גלו ידוע לפני כיסא כבודך. אז זאת אומרת, שאם קורה חס ושלום לבן אדם, אפילו הסתימה הכי קטנה בשתן, או ביציאות, זה הוחלט בכיסא הכבוד. זה לא ככה איזה מקריות. זה כל החלטה למעלה, זה מה שאנחנו מדגישים כאן, לכן כיסא כבוד. ברור שמה שיש בעולם מיליארדי מיליארדי עצים ועגבניות, ואני יודע מה זה מהקדוש ברוך הוא. זה דברים גדולים. ככה הוא מנהיג את העולם, עם מלאכים וכדומה. אבל אומר הגר"א, הפילוסופים אומרים דברים קיימים אלה קטנים. אם יצא לך דמעות או לא יצא לך, לפעמים יש מצב נסתם לבן אדם צינור הדמעות, אם אתם יודעים, או כל מיני דברים אחרים, אוי ואבוי לו. זה הכל בכיסא הכבוד, מישפיץ, מלמעלה, שזה מעל מעל הכל. בנוסח של האריז"ל, ברכת אשר יצר, יש 45 מילים, תיבות. למה זה גימטרי אדם, שהוא הנושא של הברכה? אדם זה בגימטרי 45. 45. זה גימטרי אדם, זה 45 מילים. ולמעשה, גם במדע המודרני, מה שגילו, שבכל תא ותא, שבלבן אדם יש לו סלילים, מה שנקרא כרומוזומים. כל סליל וסליל יש גנים, יכול להגיע ל-130,000, זה כל האדם. ומספר הסלילים שיש, מה שמכונה כרומוזומים, זה 23. כפול שניים, כמו ציצית היא מפותלת, אז זה סליל כזה מפותל, 23 סלילים כפול דאבל. זה 46, אבל באמת זה רק 45. כי סליל אחד
זה של המין, קוראים לזה X ו-Y. אחד זה Y, זה זכר, ו-X זה נקבה. אז למעשה בנטו יש רק 45.